לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים איתכם, שוב גם יגאל סמטויז ואיתי המלך. ותראו, טאם טאם טאם, אנחנו ממשיכים עם הסקירות של הבליידים של הסבו לעומת הטקר אטומי. היום הבאנו לכם את הבלייד הכי נחשק של כל העונה הזאת, של כל העונה השנייה של האבולושן, שזה הספריגן רקוויאם, או יותר נכון, סליחה, ספרייזן רקוויאם, כי ספרייזן רקוויאם זה השם של הסברו וספריגן זה של טקר אטומי. אנחנו מכירים את הבלייד הזה, זה בלייד הכי אוניברסלי שיש, הכי ורסיטלי שיש, יש לו יכולות ימינה, שמאלה, התקפה, הגנה, סיבולת, מה שבא לו. פה מאחור אמרים לנו בעצם את כל הפיצ'רים האלה. אוקיי? אז אני אומר, יאללה, בואו נוציא אותו מהריזה ונראה מה בחוצ'יק שווה, ובהחלט הרבה יותר קל להוציא בליידים של הסברו מהריזות מאשר בליידים של טקר אטומי. הוא מגיע עם משגר דו-צדדי. הוא דו-צדדי. הוא מחל בבלייד עצמו דו-צדדי. בואו נוציא. וואי, זה מעניין שהדרייבר הוא לא שקוף. אני כבר חגיל לזה שזה שקוף. ואני מזכיר לכם, הצ'ופצ'יק הקטן הזה שיש לנו על החוט של המשגר, בעצם יכול לשלוט האם הבלייד שלנו ימני או שמאלי. מפה אנחנו יכולים לסדר את זה. אז אני חושב שזה צריך להיות סיכור השוואתי כמובן, כי את הבלייד ראיתם כבר. נשווה אותה לספריגן רקוויאם של טקר אטומי, אבל שנייה לפני, ושלא תגידו שאני לא אוהב אתכם או משהו, אני אתן לכם את הרגע שיראו אותו טוב, את הברקוד חברים. אז אתם יכולים לסרוק אותו אם אתם רוצים, וליהנות. טוב, אז יאללה, בואו נפרק קצת את השכבות ונראה. אז דבר ראשון, אנחנו יכולים לראות קודם כל הבדל מאוד גדול באמצע. אנחנו יכולים לראות שהטקר אטומי מגיע עם גאט צ'יפ כחול, והסברו מגיע עם גאט צ'יפ כסוף. לבן. כסוף, נכון. אגב, איך זה בסדרה? עכשיו ראית? אני לא זוכר. גם אני לא זוכר. טוב, כחול. בסדרה בדיוק הציגו לנו כחול עכשיו כחול את הרקווי ממש לא מזמן. הם נראים אותו דבר, גם זה גומי, גם זה גומי. אני חייב להגיד שבהסברו הגומי יותר רך, אוקיי, שלדעתי זה כנראה גם יותר טוב מהבחינה הזאת, הרגע בואו נהפוך אותו שיהיה באותה הזווית. סך הכל הוא, אני מאוד אוהב את הזהב, הזהב עדיין בוהה קצת ונוצץ קצת בגלל שהוא חדש בניגוד לרקוויאם הזה שהוא כבר די ותיק ועבר לא מעט קרבות. סך הכל נראים פחות או יותר אותו דבר, אתם יכולים לראות מאחורה, בלייד בהחלט חמוד. בואו נסתכל מבחינת שכבת הדיסק, אין כל כך הבדלים, זה דיסק כבד, זה דיסק מספר 0. אז אתם יכולים לראות שפה אנחנו לא נראה הבדל, אבל ההבדל הוא כמובן יהיה בדרייברים, שאתם יכולים לראות שהדרייבר של טקר אטומי שקוף ושל הסברו הוא סוליד. עכשיו הדרייבר הזה עברו עליו לא מעט קרבות, זה ההגנה, זה הסיבולת, זו ההתקפה. בואו נראה פה, עומד על הגנה, גם פה יש נעילה, גם פה הוא יוצא החוצה ונכנס חזרה. יש קליק מאוד חזק, הוא לא סתם זז, צריך להתאמץ קצת. סיבולת, והתקפה. יכול להיות שהפלסטיק הזה אפילו קצת יותר גמיש, מה שיעשה אותו יותר שורד. אני מאוד אוהב לשים את הבלייד הזה על מצב של הגנה. לדעתי הוא מחזיק הכי טוב פה. אני אזניק את הבלייד הזה לבד, אשגר אותו לבד, ואחר כך נראה אותו נגד הרקוויאם של טקר אטומי. קליקים אין, אבל הוא די קשיח, אני רואה שזה לא אמור לפחות להתנפץ בקלות. 3, 2, 1, תלקל אותה. מה זה? זה הגנה עכשיו איתי. בואו נראה, הוא עדיין לא מתנהג הכי הגנתי שבעולם. אבל הוא מתנהג דומה לרקוויאם, אין מה להגיד, בואו נעצור אותו. בואו נעשה שקילה קטנה לפני. אני חייב לציין שבדרך כלל עד עכשיו הטקר אטומי תמיד היו יותר כבדים, אז בואו ניקח את הטקר אטומי שאנחנו יודעים שהמספר שלו 46. 45.9, אתה צודק. לא, הוא לא ירד, זה עניין של 46.1, טיפה של זווית פה. ובואו נראה אם זה באמת יהיה גרם פחות. וואו, כן, הוא טוב, ככה זה, הסברו קצת יותר כבדי. אבל הוא בלייד כבד. כן, אני לא יודע, יתרון כיסאון בגדול, בלייד כבד זה בלייד טוב יותר, ככה זה נחשב. איתי ייקח את הטקר אטומי, אני אקח את הסברו, ואנחנו נעשה כמה קרבות, ונראה באמת איזה בלייד יותר טוב. טוב, אתה מוכן? כן. יאללה. הסברו, אצלי, נגד טקר אטומי,
אצל איתי. איזה... הכל אותו דבר, הגנה. יאללה. 3, 2, 1, גל, גל אותה. להתראות. אאו. הגעת עד אליי. 3, 2, 1, גל, גל אותה. קבל, קבל את זה. אובה, יש לנו פה כמה מעניין. אני קלתי אותו דבר. כן, למרות ששלי קצת יותר יציב כרגע, אתה מסביב, אז אתה מאבד קצת ציבולת, שניהם על הגנה. אבל אני מלמד. קל לזהות מי זה מי. החזרו כסוף, נכון. בוא נראה, וואו, מכה לא, כסוף ניצח, עוד קו אחד, בוא נראה. היה לי בהשוואה של תקרתום אולי איזה קליק וחצי כזה. היה לך קליקים? הייתי על הקליק האחרון. יפה. כנראה שהוא לא פרייר ההסבור הזה, אה? למה? בפעם האחרונה שראיתי את ההסבור הם יותר טובים מהקל. לא יודע, תלוי מה. 3, 2, 1, גל, גל אותה! וואו, הייתה מכה יפה, נכון? אתה בגלל ששניהם הגנה הם הולכים לאמצע. אני... אופה, אתה מה... עכשיו אתה תפסת את האמצע, יפה. הנה הבלייד שלי מנסה לדחוף אותך. תהיה יציב, אל תרד, אל תעשה עקום. אתה מסתובב יותר לאט ממני אם אתה שואל אותי, אני עדיין משגע יותר חזק ממך. וזה הולך להיות ניצחון שלי. לדעתי. לגמרי. טוב, עכשיו בשביל הכיף עברתי את הבליידים שלנו להתקפה, ובואו נראה אם פה אנחנו נראה הבדל. בהתקפה אנחנו אמורים לראות יותר התנגשויות ולראות האם באמת יש גם איזשהו... אני חושב שאם לא נפספס אחד את השני אנחנו נתנגש הרבה ונראה מי יותר חזק. 3, 2, 1, גל, גל אותה! גלתי חזק! יפ, גם אני, אתה רואה, אנחנו לא ממש מתנגשים, מתנהגים דומה. אני באמצע. יש! עכשיו אתה מאבד קצת. הנה, עכשיו זה מתחיל קצת מכות, לא נראה לי שיש פה מכות מספיק חזקות. של זה, הנה סוף סוף ניצחת. בשתי הקרבות הקודמים ניצח הסברו. בוא נעשה עוד אחד ובזה נתחיל לעשות סיכום. כמה קליקים היה לך? כלום. גם לכלום. גם קשה פה קצת לחשב בהסברו, כי אין באמת קליקים, אתה יודע. יאללה, 3, 2, 1, גל, גל אותה. או, זה השבוע טוב. וואו, איזה מכות. נו, אם מישהו יתנפץ ובאמת תוכל לדעת מי בלייד יותר חזק. אבל אף אחד לא אוהב להתנפץ בכלל. רקווים הוא לא מהחבר'ה המתנפצים כל כך, אבל תראו, זה הולך להיות על הגבול. כרגע אני מסתובב קצת יותר טוב מתי, אבל ניצחת. אז חבר'ה, כפי שראיתם בהגנה, אני ניצחתי פעמיים בהתקפה, הסברו, תקרתומי, איתי ניצח פעמיים. מה שזה אומר, חבר'ה, שם פחות או יותר באותה רמה, שזה מפתיע לטובה, חברים. ההסברו עושים עבודה לא רע עם הבליידים שלהם. אומנם זה לא היפני, אתם יודעים שאתם אוהבים להחזיק ביד, כי בכל מקרה זה המקור, אבל גם זאת, גם אלה בליידים ברמה טובה מאוד, ובהחלט אין שום בעיה לקחת אותם לקרבות. אז אם אני שואל אתכם, חברים, בכל זאת, אתם צריכים עכשיו לקחת בלייד ולצאת לקרב, איזה בלייד תיקחו? תקרתומי או הסברו? צפו את הכל בתגובות למטה, חברים. אם אהבתם את הסקירה שלנו, שימו לנו לייק, תרשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. כאן אתכם מיגל מיגל סמטוי, ואיתי המלך. תודה שהייתם איתנו, וניפגש בסיקור הבא. ביי. ניצחתי, אני בסדר. לא, אתה לא.